סאונדמן, אתה מוכן? מצלמה רצה? אפשר להתחיל? אקשן! ברוכים הבאים למהפכת הצמיגים של צ'קאפ. לא יכולה יותר, לא עוברת טסט בגלל צמיגים. אמרתי לבעלי לבדוק את הצמיגים. צמיגים? האמת שבאת בזמן, אנחנו בדיוק מדברים על זה. מדברים על מה? על זה שעוד פעם לא עברתי טסט בגלל צמיגים ובגלל כיוון גלגלים הזה? או שאני צריכה שוב ללכת לאיזו פנצ'ריה ולקנות צמיגים, כי לא מבינה בזה משהו. אז תרשי לי להציג בפנייך את מהפכת הצמיגים של צ'קאפ. אני ג'ק, נעים מאוד. וואו, לזה לא ציפיתי. כן, מרשים, אה? וואו, האמת שדיברתי על צמיג מדבר עם כובע. שמע, יש לכם פה שואו נחמד מאוד. תמשיכו עם כל הזה שלכם. עכשיו, בואו. תחליפו לי גלגל, תשחררו אותי. סבבה? אני מבטיח לך שכזה עוד לא ראית. בואי, סיבוב. הכל מתחיל כאן. בעזרת סימולציה ממוחשבת נבחר לך את הצמיג שבאמת מתאים לך. חשוב שתדעי, אין צמיג מושלם. חוץ ממני. לכל צמיג יש תכונות משלו, ואנחנו נתאים אותו לדפוסי הנהיגה האישיים שלך. ואחרי שבחרנו לך את הצמיגים, הגיע הזמן להרכיב אותם. בצ'קאפ אנחנו מקפידים לטפל בצמיגים עם הציוד המתקדם בעולם, ודואגים למלא את הצמיג בחנקן ששומר עליו ועוזר לשמור על איכות הסביבה. הוא ירוק! והכי חשוב, אנחנו מבצעים גם בדיקת כיוון גלגלים, בלמים וכל מיזע. את מבינה? אנחנו לא סתם מחליפים צמיגים. אצלנו הבטיחות היא מעל הכל. אז אני הולכת לשלם על זה הרבה, זהו, שכל זה ללא תוספת תשלום. חלק מהחבילה. חבילה? איזה חבילה? חבילת ההטבות שכל לקוח צ'קאפ מקבל. תפתחי, אל תתביישי. וואו, כל זה בשבילי? כן, אתה לקוח. ולנו בצ'קאפ חשוב לשמור על ההשקעה הכספית שלך. וחבילת ההטבות שלנו נועדה בדיוק בשביל זה. שמע, זה באמת נשמע מדהים. עולם אחר, ג'ק, כמו שאמרת? זה מהפכה? מעולה, סי בזהירות. נתראה בטיפול הבא. וג'ק, שים לב ללחץ אוויר, שלא תתנפח יותר מדי. מה? אבל אמרו לי ששחור זה מרזה!